תניה אמר רבי יוסי, פעם אחת העולם היה צריך לגשם. הלכו לרבי שמעון רבי יסב ורבי חזקיה ושאר החברים. ורבי שמעון פתח ואמר, שיר המעלות הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. ועל ידי זה פעל רבי שמעון בר יוחאי שירד גשם, על ידי אמירת התורה, ולא על ידי תפילה כמו חוני המעגל. ידוע שירידת גשם זה על ידי זיכוך המטה, כמו שכתוב, אם בחוגתי תלכו, ואת מצוותי תשמורו, ועשיתם אותם, רק אחרי זה, ונתתי גשמכם ביתם. ואצל רבי שיון ברוך הוא על ידי אמירת תורה, לכאורה זה היה בלי הקדמה של זיכוך המטה. כביכול המטה לא היה ראוי לירידת גשם, ועל ידי אמירת התורה ירד גשם. ומשמע שיש גם שייכות לפסוק המיוחד שהוא אמר, הנה מה טוב ומה נעים אחים, גם יחד לעניין של ירידת גשם. דווקא על ידי תורה, מהפסוק הזה דווקא, הוא פעל את העניין של ירידת הגשם. ומדוע דווקא רבי יוסי סיפר את הסיפור הזה בזוהר? ורשבי לפני זה הלך לרבי פנחס בן יאיר, וכל החברים הקדושים פגשו אותו בזמן שהוא הלך דווקא לשם, פגשו אותו באמצע הדרך, ואז הוא אמר את התורה הזאת. הרי ידוע שכל הפרטים שמסופרים בזוהר הם מדויקים. כדי להמשיך למטה צריך שההמשכה תבוא דווקא בהתחלקות של המטה. ולכן, תורה, גבוהה ככל שתהיה, מגיעה אפילו עד לאין סוף, אז ההמשכה של התורה למטה היא צריכה לבוא על ידי הגבלה של זכר ונקבה, סדר ההשתלשלות, שזה עניין של התחלקות. ועל דרך זה בעניין הלידה של הנשמות ובכל גילוי של אור חדש, הרי אף על פי שזה נעשה בכוח האין סוף, אבל זה צריך להיות דרך מעבר של זכר ונקבה דווקא. בספירות העליונות, וזה נרמז בפסוק כי נמטוב ומנעים שבט אחים גם יחד. שבט אחים זה זכר ונקבה, אבל ההמשכה היא מבחינת טוב ונעים, שזה אבא ואימא. וזה גם השייכות של המאמר הזה דווקא לרבי יוסי, שהוא סיפר את הסיפור הזה בזוהר הקדוש, מכיוון שרבי יוסי הוא כנגד ספירת המלכות. יוסי בגמטריה אלוקים ושש ואלוקים זה עניין המלכות, שבניינה מן הגבורות. וכיוון שיוסי בגמטריה אלוקים, גמטריה מורה על בחינה תחתונה עוד יותר, שזה רק חשבון של האותיות. שזה מורה על המשכה עוד יותר נמוכה, שזה שייך לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. ולכן הוא אומר שבת אחים גם יחד. שזה הולך על עולמות בריאה, יצירה, עשייה שלמטה ממלכות של עולם האצילות. וזה מה שהוא מסיים, גם יחד המשכה היא גם מבחינת יחידו של עולם. ולכן הוא יכול לפעול על ידי זה את ירידת הגשמים למטה. ויש דיוק בזה שבאו אל רבי שמעון בר יוחאי התלמידים שלו, שאמירת התלמידים שהם צריכים למטר זה על דרך התשוקה וכוונת הלב שבתפילה, וזה הקדמה לאמירת התורה של רבי שמעון בר יוחאי שבט אחים גם יחד. כמו סדר היום שמבית הכנסת הולך אחר כך לבית המדרש, ובחינת בית הכנסת זה היה התלמידים שבאו וביקשו מרבי שמעון בר יוחאי שיפעל את עניין ירידת הגשם, ולאחרי זה מבית הכנסת הלכו לבית המדרש של רבי שמעון בר יוחאי כביכול בזמן שהוא אמר את התורה. רבי שמעון בר יוחאי אמר אנא סימנה בעלמא, בזוהר חלק א', רכ"ה עמוד א', אני רק סימן בלבד, שזה עניין תכלית הביטול. רבי שמעון בר יוחאי אינו מציאות לעצמו בכלל. כל המציאות של רבי שמעון בר יוחאי זה רק סימן והיכר למציאות של מלך מלכי המלכים, שזה על דרך הביטול של עבודת התפילה. והעניין השני אצל רבי שיון בר יוחאי, שהוא מובדל ומופלא מכל העולם כולו, שזה עניין התורה. ונמצא שאצל רבי שיון יוחאי היה חיבור עניין התפילה והתורה, עד שכדי כך שאמרו בזור חלק ב', ל"ח עמוד א', מן פני האדון הוויה, מה הפנים של י' כו"ק בעולם הזה, איזה סימן ודוגמה יש לו דור השבי רבי שיון בר יוחאי. רב הלל מפארית, שמע מרד... מרב זלמן זזמר, הוא כתב את זה בספר פלח הרימון, שם בשם רב אייזיק מהומל, וכל זה בשם אדמו"ר הזקן בעל התניא, שאצל רבי שמעון בר יוחאי לא היה עניין של חורבן הגלות, משהו היה צריך להתחבא במערה. מפני אלו שרדפו אחריו, כמו שכתוב במסרת שבת, דף ל"ג עמוד ב', זה היה רק בגלל שלא סומכים על הנס, כמו שכתוב בפסחים ס"ד. ורבי שיון בר יוחאי בעצמו לא היה שייך לעניין של חורבן הגלות. הוא המשיך את זה לכולם, לכל מי שהולך בדרכיו, אפילו גם מי שמרגיש את עניין החורבן. אבל כשמגיעים לציון של רבי שמעון בר יוחאי במירון ביום שמחתו לא שייך אצלו עניין הגלות. כמו שכתוב בפרי עץ חיים, שרבי שמעון בר יוחאי הקפיד על אחד מתלמידי האריזל שאמר את תפילת נחם ששייכת לחורבן ביום שמחתו של, של רשב"י בל"ג בעומר. ועד ש... אנחנו קשורים כל כך לעניין הגאולה, באים על ידי זה לגאולה הכללית כפשוטה. כי כדאי, רבי שמעון, לסמוך על אבישת הדחק, דחק הגלות, מגיעים על ידי זה ברחמים, עם ספר הזוהר, גאולה האמיתית והשלמה, על ידי משיח צדקנו. שאז יקוים הייעוד שכתוב בזכריה י"ד, והיה הוויה למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה הוויה אחד ושמו אחד.